אז טוב, אז בואו ניקח את התקופה הזאת מנובמבר 42, שאתה רואה את החיילים הגרמנים מופיעים קודם בעיר הבירה, קודם ראית אותם שם, ואז הפסיקו הלימודים ואתה חזרת הביתה, נכון? תספר לנו בבקשה על התקופה הזאת עד השחרור ב-43. מה אתה חושב? עד? עד השחרור, עד שהגרמנים יצאו. עד ש... לא היה שחרור, הגרמנים עזבו. עד שהגרמנים עזבו, השחרור של תוניס. אני אגיד לך. מכיוון שהייתי בחור צעיר, ומכיוון שלא יכולתי לעבוד, כי לא מקבלים לעבודה בחורים צעירים מהגיל שלי, אז אני הסתובבתי. והקחתי גרמנים, חיילים וקצינים, ודיברנו. הם לא יודעים שאני יהודי. אז... איך דיברת איתם? צרפתית. הם ידעו צרפתית. אז היה קצין, סגן או סרן, דיבר יהוד, צרפתית, ואמר לי, אם אני יכול ללכת איתו, לעזור לו. מה אתה צריך? הוא אמר לי, אני צריך דירה. כי הגרמנים נכנסו לדירה, ארבע, חמישה, ואמרו להם, אנחנו צריכים את הדירה עד מחר בערב ומחרותיים בבוקר, שתהיה ריקה. או שתיקחו מה שאתם צריכים. אז אני הלכתי איתו, דפקנו בדלת של אישה אחת, אלמנה, והייתה לה בת, והיו לה שלוש דירות במתחם כזה. דפקנו בדלת, צלצלנו, ואני רואה אותן, והם לא פתחו את הדלת. אז הוא שאל אותי, אומר לי, מה אתה אומר? נעבור למקום אחר. הלכנו למקום אחר, הוא נכנס, אני נשארתי בחוץ, וכעבור 20 דקות, חצי שעה, הוא יצא, הוא שכח ממני לגמרי. הוא אומר לי, כמה שאני שמח, תודה רבה לך, עזרת לי הרבה. אמרתי לו, מה עשיתי לך? שום דבר. הוא אמר לי, לא. תודות לך, אני מצאתי דירה שמתאימה לי, וסיכמנו שיום זה וזה וזה, אני נכנס לדירה עם המטה שלי. בסדר. אז הוא חיפש בכיסים, הוא אמר לי, וואו, אין לי מה לתת לך. אמרתי לו, מה אתה צריך לתת לי? הוא אמר לי, לא, אני רוצה לתת לך מתנה. אמרתי לו, בסדר, נתת לי מתנה, עזוב את זה. בסדר. אחר כך הלכתי הביתה, למחרת, בשעה 10:30, 11, הייתי בחדר בסוף הווילה, ואמרו לי, גרמנים, באו. אז יצאתי, וראיתי אחד, והיה הבחור הזה שלקחתי הסרן או הסגן שלקח דירה. אז הוא בא אליי ואמר לי, זה הבית שלך? אמרתי לו כן. הוא אמר, וזה המשפחה שלך? אמרתי לו כן. הוא אמר בגרמנית לחיילים, אז החוצה כולם. ולא לקח לנו את הדירה. הרווחנו חודשיים, אבל בסוף לקחו. מה היה אחרי חודשיים? אחרי חודשיים באו, מה קרה? הלכו לקחת בתים של צרפתיים, לא יהודים. אז אנחנו לא היינו איתם, לא יודעים מה דובר שם. אבל כשבאו אלינו ואמרו, אנחנו רוצים את הדירה, הייתה שעה 7:00 עד מחר 8:00. לא, שתקנו. כשהלכו, שאלתי אותו, איך הגעת אלינו? אז הוא אמר לי, המשפחה הזו, רצינו לקחת את הדירה שלהם, אמרו, למה שתקחו מאיתנו, יש פה יהודים, אז באנו אליכם. עכשיו, על ידינו, איזה פחות מ-100 מטר, הייתה וילה של מלכים, ומי היה גר שם? מפקד המשטרה של קוטוניס. תמיד הייתה ניידת על יד הבית, והוא היה בא ונכנס לביתה. אז אמא שלי הכירה את אשתו. אני לא יודע איך הכירה ברחוב או בסופר או משהו. אז הפכו להיות מכירות. לא יכול להגיד ידידות, מכירות. ודיברו יפה אחד עם השנייה. אז אמרנו כל המשפחה, את תלכי, תדברי אשתו של המפקד המשטרה, ותבקשי
שיתנו לנו זמן. אז אמא שלי, זיכרון לך, צלצלה, פתחה לה את הדלת, נכנסה, קיבלה אותה יפה, אמר לה, תראי, באו גרמנים בשעה 19:00 ורצו את הדירה למחרת ב-20:00. ובאמת קשה לנו, אנחנו משפחה, יש לנו הכל מפוזר, אני מבקשת, אם את יכולה, להשיג לנו דחייה, זמן. אז כשבא בעלה, היא אמרה לו, הוא צלצל למפקדה הגרמנית, ואמרו להם, טוב, ניתן להם 3 ימים. אז היה לנו זמן להרוז את הכל, אבל התפזרנו לשלושה מקומות שונים. אחותי, שהייתה נשואה עם בעלה ושני ילדים, הלכו לגיסתה של אחותי, אחות של בעלה. אחי, שהיו לו 10 ילדים, אבל עד אז היו לו איזה 6. הלך לאח שלו בתוניס, יש לו דירה גדולה. ואני ואמא שלי ואבא שלי ואחותי הלכנו לקרובי משפחה ברחוב ראשי של תוניס. ונשארנו ככה.